יש אחד שהוא שונה מאחרים, קוראים לו אייפון 7, זה אדיר מהעננים, אין לו עיניים, אבל מצלמה קדמית, עם יותר מ-3,000 ג'יגה בייט. לא אכפת לו מה תתקין בו. יש לו מקום לאכול למשחקים וגם לא אכפת לו מה תשים בו. אפילו מים, אפילו מים. זה יקר, אני חושב, משהו כמו 3,000 זה עולה, זה יקר וגם פסיכי. כל כך הרבה על זה טלפון חדשני נהיה, אבל לא סתם, הוא המודרני, הוא האדיר, לא רוצה לעזוב אותו לשנייה, אפילו אם אתה רוצה שיתן לך אותו למאייה, כי בא לי אותו, הוא לא יודע כמה בא לי אותו, אני עוד שנייה לוקח, הוא מפלח, מבלי לשלם, לא. יש אחד שהוא שונה מאחרים, קוראים לו אייפון 7, זה אדיר מהעננים, אין לו עיניים, אבל מצלמה קדמית, עם יותר מ-3,000 ג'יגה בייט. לא אכפת לו מה תתקין בו. יש לו מקום לאכול למשחקים וגם לא אכפת לו מה תשים בו. אפילו מים, אפילו מים. זה יקר, אני חושב, משהו כמו 3,000 זה עולה, זה יקר וגם פסיכי. כל כך הרבה על זה טלפון חדשני נהיה, אבל לא סתם, הוא המודרני, הוא האדיר, לא רוצה לעזוב אותו לשנייה, אפילו אם אתה רוצה שיתן לך אותו למאייה, כי בא לי אותו, הוא לא יודע כמה בא לי אותו, אני עוד שנייה לוקח, הוא מפלח, מבלי לשלם, לא.